43, ואני בטוח שיש לו הרבה מה להגיד. ההרצאה הראשונה, אנחנו תמיד נעשה שתי הרצאות. אחת זה הרצאה למתחילים, והשנייה זה הרצאה למתקדמים. היום ההרצאה למתחילים היא ממש הכי אינטרודקשן שיכול להיות ל-Web 3, אבל ההנחה היא שאנחנו אנשים שכבר יש להם ניסיון בפיתוח. אוקיי? אנחנו לא נלמד שקוד. אחרי זה עוד הפסקה לפיצות, נעשה announcements, jobs, וכל מיני פרויקטים אחרים. תכף אני אדבר טיפ-טיפה על עצמי, שזה אחד הנושאים האהובים עליי, אבל זה לא המיטאפ הראשון שאני ארגנתי, בזמנו ארגנתי בישראל את מיטאפ של אדריי ומיטאפ של נוטי, והפאטרן הזה הוא מאוד מאוד נחמד, תמיד יש אנשים שמחפשים עבודות או שמחפשים עובדים, וזה מקום טוב לבוא ולהגיד את זה. ואחרי זה צחי זיידנברג, שעובד בארביטרום, עושה את ההרצאה האדוונסט של היום. הסתכלתי על הסליידים, יכול להגיד שזה אדוונסט, אוקיי? זה כל מה קשור לסקיילינג ו-L2 וארביטרום. אז זה ממש למתחילים, זה קצת עמוק. והמטרה היא שכל אחד ימצא משהו היום שהוא הלפול. אז טיפ-טיפה עליי ולמה בכלל הקמתי את המיטאפ הזה. הקמתי את המיטאפ הזה כי התחום הזה של ווב 3 מאוד מאוד מעניין אותי. הכרתי אותו לפני שקראו לו ווב 3, שסתם קראו לזה קריפטו, ולעולם של הבלוקצ'יין נכנסתי בסביבות 2012, ולאתריום נכנסתי רק בסביבות 2018-2019, ובהתחלה חשבתי שזה ממש סוג של צעצוע, הדברים האלה. ובשנתיים האחרונות נפל לי איזשהו אסימון, ואני חושב שיש פוטנציאל מדהים בדברים האלה, ואני גם מדבר על זה במצגת שלי. אבל בעולם שלי, אני בעולם מעולם הווב 2, שבו אני כבר 20 שנה, ובתור יועץ, כתבתי ספרים על תזרים ודיבלופמנט וריפקטורים ודברים כאלה. עולם הווב 3 זה עולם חדש לי, כמו שהוא חדש להמון אנשים פה, וזה מאוד בודד. זאת אומרת, כשאני רציתי לבנות פרויקטים וכולי, לא היה כל כך עם מי לדבר, הקהילה מאוד מאוד מפוצלת, עם כל כך אנשים, אז הראינו איזשהו שרת דיסקורד, יש חבר'ה שהם בפייסבוק, יש עוד כל מיני ככה קהילות מפוזרות, אבל אף אחד לא עובד משתמש ולומד אחד מהשני. וזה משהו שהיה חסר לי, וזאת הסיבה שכולנו פה, אני מקווה שכולנו פה מאותה סיבה. אני כן מצפה שאנשים יחלקו וגם ישאלו שאלות במיטאפ הזה. אחרת אין שום סיבה שלא נעשה אותו בזום. כן, המטרה שלנו במיטאפ הזה זה גם שנכיר חדשים עם עושה קשרים, אולי אני אמצא דרך לעבוד ביחד, נשאל שאלות ונציג גם פתרונות וגם כישלונות. זה תחום חדש ויש המון המון דרכים לקרות בדבר הזה. יש גם המון המון נושאים בתחום הזה. אז כמו שאמרתי, ידעים מקבלים בכל פגישה היו לנו שני נושאים, למתחילים ולמתקדמים. ספציפית המיטאפ הזה הוא פיתוח וטכנולוגיה. הוא לא מיטאפ על ספקולציות, על מחירים, כל דבר אחר, אלא הוא מיטאפ לחלוטין טכנולוגי. וזאת תמיד תהיה המטרה שלו. יש מספיק קבוצות שמדברות על כל הספקולציות וכולי, לא מעניין אותי המחירים של כל מיני דברים. מבחינתי עדיף שאנחנו נהיה באיזשהו ברמרקט רציני כדי שנוכל להתמקד בטכנולוגיה. אני חושב שהטכנולוגיה עצמה היא מדהימה, יש המון המון אפשרויות שאפשר לבנות בה. כל הדברים האחרים הם כרגע רעש. מיתריום מחר עולה עוד $1,000 או פחות או כל מיני דברים כאלה, מבחינת הטכנולוגיה זה לא משנה, ושם הפוטנציאלית. יש לנו כמה וכמה דרכים להיפגש, יש לנו דיסקורד ויש לנו את ערוץ יוטיוב שכרגע אנחנו משדרים אליו לייב, ויש לנו גם איזשהו פודקאסט שאנחנו מנסים לעשות פעם בשבוע, שמלמד יחד עם סחי, אבל סחי בקרוב נוסע לחול, והוא לא יוכל להשתתף בפודקאסט הזה, אז אני מקווה שמישהו יוכל להחליף, או כל שבוע נארח מישהו אחר, אתם מוזמנים לבוא ולדבר איתי אם אתם רוצים להיות חלק מהוויקלי שואו הזה, שהוא כמובן כן ברמוט. כל הלינקים וכל הדברים האלה נמצאים באתר הזה. אתם תראו שהאתר הזה מאוד מאוד מכוער, כי אני בניתי את זה. ואחד הדברים שהקבוצה הזאת צריכה ממש, זה אנשים שיבואו לדבר. אני מאוד מאוד אוהב לדבר, טוב בזה, וזה מאוד משעמם אם אני היחיד שידבר פה, או אם רק צחי ואני נדבר פה. המטרה היא שאנחנו נלמד, אז כל אחד מאיתנו יש דברים שמאוד מאוד אכפת לו, בתחומים הענקיים של עולם הווב 3. אתם מוזמנים לבוא ולדבר על זה, לא אם אתם מומחים, אלא אפילו אם אתם לומדים את הדבר הזה כרגע. דוגמה מבחינתי, ה-Hello World, לבנות משהו ב-Solidity, אפילו אם אתם עדיין לומדים את הדבר הזה, תבואו ותחלקו, כולם בגינרס בעולם הזה. כולם בגינרס,
מי שלא בגינר, יש אולי אחוז אחד מהאנשים שעובדים בבואים שלא שם, אפשר להגיד שהם אקספרטס, רובם לא נמצאים לדעתי בארץ, ואלה שכן בארץ כרגע לדעתי עדיין לא שמעו אפילו עדיין על המיטאפ הזה. אני מקווה שאולי כן אחד נמצא פה, ויכול גם לדבר או שהיא יכולה לדבר פה, אבל כרגע יש המון המון נושאים, מסולידיטי לפרונט-אנד פאטרן וסקיוריטי ואיך דאוס עובדים, לא רק ברמה הפילוסופית, אלא ממש ברמה הטכנית, איך הדברים האלה נראים, טוקנים ו-ERC סטנדרטס, איך לבנות משהו בסשן של 60 דקות ברמה הפילוסופית ביותר, דברים שמה שנקרא, כולנו הולכים ונצטרך להתגלח עליהם. טוקנומיקס ודיפיי, כל הדברים האלה, מבחינתי הם fair game, ברמה הטכנולוגית. להבין איך קונטרקטים של אבי עובדים, למי שלא יודע מה זה אבי, אז זה בדיוק מבחינתי, מישהו שיבוא ולדבר על הדברים האלה, ואיך הם עובדים, זה סוג הדברים שאני מצפה שהקבוצה הזאת תדבר עליהם. אנחנו צריכים את המקום שיעשה לנו רוסטים בחודש הבא. החבר'ה מטרס הם מאוד מאוד נחמדים, ואנחנו רוצים שכל פעם אולי נערך במקום אחר, ככה נלמד להכיר חברות שונות, נלמד להכיר מקומות אחרים, אז אם מישהו פה היום נמצא באיזושהי חברה שרוצה לעשות הוסטינג לדבר הזה, תדברו איתי בהפסקה, אנחנו נשמח לבוא ולארגן איזה משהו לכם איתכם. כנן גם לגבי הספיקרס, אם אתם רוצים להרצות את אחד הדברים ואפילו אתם לא בטוחים, תדברו איתי בהפסקה, נשמח לדבר איתכם על הדבר. אוקיי, ועכשיו טל, בואו נדבר קצת על דרס. וולקאם טל, עוד פעם, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה שהגיע. נשאר רגע כמה שאלות, רק להבין מי פה אז. מי פה מפתח, כותב קוד, ברמת יד, כולם, עובדים בחברות שקשורות לקריפטו, דיפיי, ווב שלוש, סיפור רגע שמות של חברות, רק שאני אכיר, למה אין פה, אין הרבה חברות באקוסיסטם? דארסטק. יופי, קצת רקע על החברות, אנחנו פה, יש להם פה, זה נהיה כל הסוד הזה שלנו, לא בדיוק, אבל פה במצב הראשון, יש עוד כמה חברות ששפות איתנו. התחלנו לפני 3-4 חודשים, גייסנו כמה מיליון דולרים, אנחנו רואים את הצוות, אז אחד מהאינסנטיב זה גם לארח אתכם וגם אם יש פה חבר'ה שרוצים להיכנס לעולמות הווב 3, דווקא כזו שהם און צ'יין והם סולידיטי, אז יכולים לדבר איתי בהפסקה. כמה מהחבר'ה פה מחזיקים קריפטו, קריפטו, עסקים בדיפיי, עשו דיפיי בחיים שלהם, פוזיציות, משהו, קצת, בסדר, ואני מאמין שרובכם כזה באיזשהו עקר בכלל או שניים, נכון, כזה בייננס, ואיזה מטאמאסק אולי, משהו כזה. הכל שאנחנו באים לספק היום לעולם, זה בעיקר סביב חברות שמתעסקות בקריפטו, קריפטו נייטיב וקריפטו הבי. מה הבעיה שם? גם יש אולי איזה ענק שניים, אבל כשדברים עם החברות האלה, אנחנו מדברים על עשרות ענקים. בסדר, בדרך כלל יש להם גם אקאונט בבייננס, גם בקראקר, גם בקוינבייס, כמה מטאמאסקים, והם עובדים בהרבה מאוד פוזיציה. בסדר, זה הרבה מאוד כסף. נדבר איתכם על צורך, אנחנו התחלנו לעבוד לפני חודשיים וחצי, שלושה חודשים, ניתרנו מעל 10 מיליארד דולר. זה סכומי כסף פשוט מטורפים שרצים תוך האקוסיסטים הזה, ובניגוד לכלכלה המסורתית, הפיננסית, של חשבונות בנק, מעבירים את הכסף, כולם יודעים לאן הכסף הולך, וכאן לשלם מס, לעשות אודיט, לסרוק ספרים. כשזה מגיע לעולמות הקריפטו, מי שקצת נגע בזה, זה לא תדעת להבין מה קרה שם, זה סיוט. זה סיוט ברמה שאנחנו מדברים על חברות של יוניקורן, שמושכות דאטה וכל מיני APIs לגוגל ספרדשיטס, ומנסים להבין מה קורה שם, מדברים עם האודיט, שולחים את כל החברים, והוא מוסר ואומרים, חבר'ה, סליחה, זה לא עשה, זה פשוט לא עובד, הוא מתקיים בזה הרבה מאוד זמן. אז זה חלק אחד מהבעיה. חלק השני, מה קורה כשמתחילים לעשות accumulation של assets? מה קורה כשמצטבר אצלכם כמה מיליוני דולרים, עשרות מיליוני דולרים, מאות מיליוני דולרים, מה עושים עם כל הכסף הזה? עם קצת סטייקינג וליקווידיטי פולס? בסדר. אולי שזה להצעה. כן. אז הרבה מהחבר'ה שאנחנו עובדים איתם, מתחילים להשקיע את הכסף הזה בכל מיני פוזיציות בתוך העולמות הקריפטו, הם עושים את הכסף שלהם. כל הפוזיציות האלה צריכות להיות מנוהלות. זה אירוע מאוד מאוד מסובך. מה שאנחנו מספקים היום זה treasury management platform. בעצם אנחנו עוזרים להם להתחבר לכל הענקים, לשלוף את כל הדאטה אלינו, להצמיד לזה דרך פיאטי, ולתת להם דשבורד, ולתת להם בדיוק איפה כל הכסף שלהם, מה הפוזיציה שלהם, איך הם מדברים את זה מול הספרים, מול האקאונטים, מול האודיט, בצורה שהיא מאוד מאוד קלה לעיכול, ומתאימה לכמה יוז קייסים בתוך הפרויקט.
כבר רצים עשרה דיזיין פרטנרס, שמות מאוד מוכרים בתעשייה, 13 חבר'ה בצוות, דנים מאוד מאוד מהר, אז אם מעניין אתכם קצת ללמוד קריפטו, הרבה דאטה, הרבה אינטגרציות, תבואו לדבר איתי בהפסקה, נשמח אולי אפילו לראות אתכם את המערכת. תודה רבה, תהנו. אוקיי, סבבה. אז אני אעשה את ההרצאה שהייתי רוצה שהיו עושים לי, שהתחלתי קצת להיכנס לעולם הזה, בגלל שזה באמת עולם הזה. לפני זה אני קצת צריך להכיר את האנשים שיש פה בשמות, אבל פה רגע נשים אתכם קצת בקטגוריות, סליחה לה. מי פה יצא לו לכתוב, לא עולה לכתוב קוד בסולידיטי? כן, סבבה. מי פה יצא לכתוב קוד בפרונט-אנד, שמתחבר לעולם של וב 3? אוקיי? ומי פה יצא לכתוב קוד שרץ למטה, איפה שהנודס עובדים וכולי, כמו איפה שצריך יותר מצוין. למי פה יצא להיות חלק מדאו? אוקיי, תהיה לא, אני מחכה לא יודעת מה נשמע. מי פה מומחה לסקיוריטי? ממש מעניין אותו התחום של הסקיוריטי בעולם של הסמארטפונים. כמעט חצי. מעניין אותו. סבבה, אוקיי. ואני מניח שכל החוק כתוב פה, כמו שאתה שאל, אז כל מה שפה הוא מניח שאתם כתבתם את הלוגות שלכם איפשהו, אבל אין פה שום הנחת קוד לגבי עולם של וב 3. אני דווקא אתחיל בלמה מבחינתי יש היגיון בלימוד בכלל את העולם של הווב 3. אנחנו ניכנס קצת לארכיטקטורה של Distributed Applications, לסטפ של איך נראה העולם של הווב 3, זה יותר מאוחר, אבל אני אדבר על מה, איך זה מרגיש שונה לפתח בעולם של הווב 3 מאשר בעולם של הווב 2, בעולם שלא קשור לעולם של סמארט קונטרקטס וכולי. באיזה סקילס אני חושב שאנחנו יכולים ללמוד ויכולים להתמקד בהם ולהתמקצע, ויש המון כאלה. טוב, קודם כל, למה? אז כמו שאמרתי, אני מפתח המון המון זמן בעולם הרגיל, בעולם של הווב 2, זה מוזר לי לקרוא לזה ווב 2. אבל יצא לתכנת בהמון המון שפות, בהמון המון סוגים של פרויקטים, החל ממדיקל ולפיננסים וכולי, מעולם של ויז'ואל בייסיק לפני המון המון זמן, C-Sharp, Java, C++, Ruby, Python, ובימים אלה המון המון JavaScript. והדברים שאני רואה בטכנולוגיה הזאת הם מאוד מאוד מעניינים אותי, אפילו בלי קשר, אפילו אם, אם הדבר הזה לא יצליח מתישהו. זה מאוד מעניין ללמוד את זה. יש פה פרדיגמות ופאטרנים שאף פעם לא הייתי צריך ללמוד, ובכלתי זה מאוד מעניין. אני אדבר עליהם לקראת הסוף. אני כן חושב שיש פה פוטנציאל ענק ליצור עולם שלא יכולנו ליצור קודם, בצורה יותר ממה שיכולנו לנסות ליצור את הטופיז'ן. עולם שבו יש לנו יותר טראסט בתוכנה, יש לנו, ואנחנו צריכים ליצור פחות טראסט על אנשים אחרים כדי לבצע משהו בשבילי. אני אפילו לא יודע מה אפשר לקנות בעולם הזה, אבל זה מאוד מעניין, וזה קצת מרגיש כמו שפנו את הרכבות בארצות הברית בהתחלה. אז ככה זה מרגיש שאנחנו שמים היום פסי רקד, ואין לנו מושג מה הולך לקרות עם הדברים האלה. ובתחילת הימים של האינטרנט והטכנולוגיה, אנחנו לא יודעים מה הטכנולוגיה עושה, אבל אנחנו יודעים שיש פה המון פוטנציאל. ומה שאנחנו רואים היום זה בעיקר הייפ. וממש קצה הקרחון של מה שאפשר לעשות עם הטכנולוגיה הזאת, NFTs היום, לדעתי מייצגים את הסוג של הדבר הבסיסי ביותר, זה ממש הנוטפד של מה שאפשר לעשות עם הטכנולוגיה הזאת, ואם הנוטפד מייצר כל כך הרבה הייפ, מה אפשר ליצור אחרי הדבר הזה? זה הדברים שמעניינים. זה גם עולם שבו יש המון הזדמנויות. כולם מנסים לבנות בעולם הזה, ויש מעט מאוד דברים שאשכרה נבנו בעולם הזה. אין עדיין את ה-Killer Application, אין עדיין את ה-Excel של עולם הווב 3. ויש פה המון הזדמנויות, גם עסקיות. זה הסיבה שאני נמצא בעולם הזה. אחד המשפטים שהכי אהבתי, שאני לא זוכר מי כתב את זה לצערי, אבל הוא אמר, הסיבה שאני בונה משהו על בלוקצ'יין, זה כי אני לא רוצה לשתות. ומבחינתי זה משהו שמאוד מאוד דבק בתודעה שלי. כי אחד הדברים שאנחנו רגילים כשאנחנו בונים בעולם של הווב 2, זה לבנות דברים ולהניח שיש לנו שליטה מלאה עליהם. להפך, אנחנו גם רוצים שליטה, כי ככה בעצם אנחנו אומרים לעשות כסף, אנחנו שולטים על המידע, שולטים על משתמשים, שולטים על יכולות וכולי. בעולם שקשור לבלוקצ'יין, המון המון מהמידע הוא ויזיבל לכל העולם.
המון דברים הם לא בשליטתנו ברגע שכתבנו את החוקים שאיתם אנשים יכולים להשתמש בחוזים החכמים שאנחנו כתבנו. זאת אומרת, אפשר ליצור מצב, יש אנשים שבוחרים לא לעשות את זה, אבל אפשר ליצור מצב שבו אני קונה אפליקציה שאני לא שולט בה. ברמת לא רק ברמת האופן סורס, אלא ממש ברמה של אפילו אם אני מחר לא אתקיים יותר, הדבר הזה ימשיך לרוץ, אפילו אם החברה שלי לא תתקיים יותר, ואם הדומיין שלי יפסיק לרוץ, עדיין אפשר יהיה להשתמש באפליקציה הזאת. יש בזה משהו מאוד יפה לדעתי, שפותח המון המון עולמות של דמיון, מה היית עושה בעולם כזה? יש עם זה גם בעיות. אבל כל העולם הזה מתחיל מהעולם של הבלוקצ'יין, הוא מבוסס על העולם של הבלוקצ'יין, כי הבלוקצ'יין זה אחד הסיבות שיש לנו security בעולם, שבו אנחנו יודעים שמה שבאמת קיים זה מה שבאמת קיים. אני לא אכנס לגמרי איך כל הבלוקצ'יינים בעולם עובדים, ולכן גם המילה פוטנשיאל היא מאוד מאוד חזקה פה. כי פוטנשיאל, בלוקצ'יין, נותן לנו distributed trust. פוטנשיאל, כי זה לא חייב להיות בלוקצ'יין חיצוני. יש היום ארגונים ובנקים שעובדים על בלוקצ'יין פנימיים. יש להם שליטה מלאה, מה שנקרא permission blockchains. אנחנו מדברים על permissionless ו-distributed trust, אז יש לנו בראש אולי את ביטקוין. יש לנו אתיתריום, דברים כאלה. אבל זה לא חובה שהדברים האלה יהיו בסדר, זה מאפשר את הדברים האלה. הנושא של הסקיוריטי, בין השאר באה מכמות הנודס והקונסנזוס, זה נעשה לי די כמה שיותר שחקנים. אז עוד פעם, יש לי סקיוריטי, אם יש לי המון המון שחקנים, עושים לי וריפיקציה, אבל זה רק פוטנציאלי, יש לנו צ'יינים, יש להם פחות סקיוריטי, יש להם פחות קונסנזוס, או ש... משלטים על ידי שניים, שלושה נודס שכולם משלטים על ידי אותה חברה. אז טכנית אפשר לעשות את זה, אבל לא חייבים. אז מאוד צריך גם להיזהר שמדברים על בלוקצ'יין, אוטומטית ברגע שאני משתמש בבלוקצ'יין, יש לי את הדברים האלה? לא. יש לי איזושהי הוכחה חד-חד ערכית, אבל טכנית אפשר גם לשלוט בהוכחה הזאת, כי זה לא מבוזר מספיק. ומישהו אמר פעם שהסיבה להשתמש בבלוקצ'יין היא לא להיום, אלא למחר, אשר תהיה בעיה של טראסט. היום בלוקצ'יין זה אחד הדאטאבייסים הכי איטיים והכי מבאסים להשתמש בהם בעולם. באמת, זה דאטאבייס שעולה המון כסף להשתמש בו, לוקח המון זמן לכתוב אליו, לוקח המון זמן לקרוא ממנו, ומבחינת סקיילביליטי יש לי המון בעיות, ונדבר על סקיילביליטי, אבל בדיפולט אני לא רוצה להשתמש בבלוקצ'יין כמו SQL Server, או כמו Postgres. אני רוצה להשתמש בזה בגלל שיש משהו אחר שזה נותן לי. משהו אחר הזה הוא, מה קורה ביום הכי אפל של האפליקציה שלי, שבו אני מאבד שליטה, האם עדיין היא תעבוד כמו שאני רוצה שהיא תעבוד, או מה קורה אם מישהו מנסה להשתלט על המידע שיש באפליקציה, דברים כאלה. זה אומר שיש אולי סנאריו שבהם בלוקצ'יין הוא לא מייקסנס. הייתי אומר לך שהמון סנאריו הזה לא מייקסנס. עונים משהו על בלוקצ'יין, צריכה להיות סיבה ממש ממש טובה. למה הדבר הזה צריך להיות על בלוקצ'יין? independently verifiable בעצם בא ואומר שכל אחד יכול לבוא ולהוכיח שמה שקרה באמת קרה. בלי רשות מאף אחד יכול לבוא ולהוכיח שזה קרה או שזה לא קרה. בלוקצ'יינס, אני רק אגיד בגדול שהמילה בלוקצ'יין הם לא חזקות פה, כי בלוקצ'יין בנוי על בלוקים ועל שרשרת של בלוקים שברמה קריפטוגרפית בנויים אחד על גבי השני, כאשר בכל בלוק יש לנו טרנזקציות. וכל מה שאני אגיד על הדבר הזה, בגלל שאני חושב שזאת לא המטרה של הפגישה, אנחנו צריכים להניח כרגע שהבלוקצ'יין כרגע יש לו איזושהי יכולת ברמה של סקיוריטי, שמה שקרה בסוף הוא לחלוטין אפשר להוכיח אותו עד תחילת ההיסטוריה של אותו בלוקצ'יין, וזה מה שקיים לנו ביטקוין ובאינטרנט. ואם נרצה אחרי זה, נשאול את צחי יותר כשאלות, איך זה עובד למטה. אחת הבעיות הכי גדולות זה לתאר למישהו שלא מכיר את העולם הזה, איך זה נראה, וחיפשתי מאוד מאוד אנלוגיה שמתאימה. וגם האנלוגיה הזאת היא לא מושלמת, אבל stick with me. עבודה עם בלוקצ'יין היא כמו עבודה עם אקסל פייל ענק, אחד ויחיד, שלכל העולם, לכל הגלקסיה יש גישה לפייל הזה, לכולם יש את הגישה לאותו עותק. זאת אומרת, אם שורה משתנה, כולם יכולים לראות את השורה הזאת, לכולם יש גישה. להוסיף שורות, לכל טאב באקסל שלי יש קולומים, וכל אחד יכול לבוא וליצור טאב חדש עם קולומים שלהם. פילים. וכל אחד יכול ליצור קלקיוויישן פורמולה אליו באקסל הזה. הבדל הוא שבעולם של הבלוקצ'יין,
אפשר רק להוסיף שורות, אי אפשר לעולם לשנות שורות. והשורות עצמם, אם אני משנה סטייט של שורה, זה תמיד נכנס עם שורה חדשה. זאת אומרת, אני תמיד יכול לראות את כל ההיסטוריה של כל הטרנזקציות וכל השורות שהשתנו, ברגע שיצרתי פורמולה, זה רידון לי. אני לא יכול לפתור את זה עם יוטיובר. יש צ'יינים שבהם זה לא נכון, אבל ברוב הצ'יינים שאנחנו מדברים עליהם ב-Big Three, אז זה כן. זאת אומרת, ברגע שיצרתי איזושהי חתיכה שעושה חישוב כלשהו, שרצה על הבלוקצ'יין, אז אני לא יכול לשנות אותה, אלא אם כן אני עושה המון המון דרך, אני מייצר דרכים בקוד שלי, שאפשר יהיה לשנות אותה, וזה לא קל וזה מסובך יחסית. לכולם יש גישה לאותו קובץ, כל אחד יכול ליצור טאבים ופורמולה, אבל טאבים ופורמולה יכולים להחזיק כסף אמיתי. וזה עולה כסף ליצור טאבים, וזה עולה כסף ליצור פורמולה, וזה עולה כסף להוסיף שורות. כל דבר עולה כסף, וכל טאב יכול להחזיק כסף. זאת אומרת, יש לנו לא רק את הנושא של המידע והטרנזקציה, יש לנו גם את הנושא של הכסף עצמו. מה זה הכסף? בעולם של איתריום הכסף. איתריום. יכול ממש ברמת חוזה חכם להחזיק איתריום ולשלוח אותו לאנשהו. זאת אומרת, כל פעולה מול האקסל פייל המטורף הזה עולה כסף, ואני אפילו יכול לדרוש שחלק מהפעולות חדשות, כמו עבודה מול הפורמולה של יעלו כסף, ואני יכול לבקש כסף על עבודה מולי. אני יכול לכתוב פונקציה שדורשת שכדי להפעיל אותה, אז צריך לשלוח איזשהו כסף כדי להפעיל אותה. מבחינת ארכיטקטורה, אם בעולם הסטנדרטי של Web 2, אז יש לנו פרונט-אנד בצד הזה, יש לנו את ה-Back-end עם API ויש לנו דאטה-בייס מאחורה, בעולם של Web 3, וספציפית עכשיו אני מדבר לא על עולמות של ביטקוין, אלא יותר על עולמות של אתריום, ודברים שהם נקראים EVM או אתריום, ויש כל אנשים, זה היום סוג של הסטנדרט הקובע. עולמות שבהם אנחנו יכולים לכתוב חוזים חכמים, הפרונט-אנד שלי בעצם עובד מול החוזים החכמים, מפעיל מולם טרנזקציות או קורא מהם מידע. איך הוא קורא מהם מידע? הוא בעצם משתמש בנודס וקורא לנודס האלה באמצעות סוג של Web API. זה מאוד פשטני, אבל כדי לעשות את הדבר הזה, הרבה פעמים, במקום לגשת ישירות לנודס, אז הרבה פעמים אנחנו משתמש ב-Iconic Providers, ופה אני מתחיל להיכנס לנושא של סנטרליזציה. מה ה-Providers האלה עושים פה עם תפורה על כמי, הם אומרים, עזוב אותך, אתה צריך עכשיו זה, זה לא זמן, ותמצא את הנות בעצמך, אני אקל אליך, אתה מתחבר מולי, ואני כבר יודע שאתה תקבל תשובה יפה, מגירה וכו'. אז היום, אם אני משתמש בענק כמו MetaMask וכו', MetaMask יכול להשתמש לשמות כל לנוד, אם אני יודע את הכתובת שלו, או שיכול להשתמש בפרוביידרס, שאני בעצם פותח מולם חשבון, והם קוראים לנוד בשביל, זה בדרך כלל מה שרוב האנשים עושים, רוב האפליקציות, הרבה פעמים הם כדי לקחת מידע או ליצור אופרנטרציות, הם השתמשו בפרוביידרס האלה, זה מקל על החיים. טכנית הם לא חובה, פשוט מקלים על החיים שלנו, זה כל הכיוב לייף. בנוסף, מכיוון שהסמארט קונטרקטס האלה מאוד מאוד יקר להשתמש בהם ולשמור בהם מידע. היום ברוב הסמארט קונטרקטס וברוב הבלוקצ'יינס, מאוד מאוד יקר לשמור תמונות, וידאו, דברים כאלה, אז לא שומרים בהם את הדברים, אפילו טקסט ארוך מידע זה מאוד מאוד יקר. בגלל שלכל פעולה כזאת, כל טרנזקציה, אנחנו משלמים דבר שנקרא גז. והגז זה בעצם סוג של תשלום על כל פעולה תכנותית שקורית. אם יש לי X סט של אקשנס בפונקציה, אני יכול לחשב כמה גז הפונקציה הזאת תעלה לי ולקרות. כי כל הפונקציות האלה, כל פעם שמשנות סטייט על הבלוקצ'יין, כל הידנות, אני יכול לקחת עוד סטורג' והן בעצם לוקחות כוח חישוב מ-CPU, אז אני משלם על ה-CPU. ולכן ככל שהחוזה שהחכם שלי יותר מסובך, וככל שאני פחות דואג לאופטימיזציה של החוזים החכמים, ואופטימיזציה זה סקיל שלם בפני עצמו שאפשר ללמוד ולהתמצע בו, ולקבל על זה הרבה כסף, כי אופטימיזציה זה משהו שהם משלמים עליו המון המון כסף שלא צריך ליוזרים שלכם. אז איפה אני כן שומר את המידע הזה? ושם נכנס העולם של P2P דאטה. אז אם שמעתם על IPFS או ROV ודברים כאלה, שזה Decentralized Storage, הרבה פעמים אנחנו משתמשים בדברים האלה, ולא ניכנס לזה היום, אבל בגדול משתמשים בהם בנוסף לעבודה עם סמארט קונטרקטס. עכשיו יש חוזים חכמים ויש אפליקציות שהם יותר סנטרליים, ואומרים, אני משתמש בחוזים החכמים, אבל את המידע הזה שלי אני שומר בדומיין שלי, דאטה שלי על S3 וכולי, וזה גם קיים וזה גם פועל, ואתם תראו לדוגמה שיש המון פרויקטים של NFT שמשתמשים בשיטה הזאת,
זה יותר קל ויותר פשוט, אבל חוסר עבודה מול הדברים האלה מוריד מהטרסט שלה. מוריד מהטרסט בגלל שיש סיכוי שאם החברה נופלת רק במיינו וכו', אז המידע גם נמחק, המידע נעלם. וזה סט שלם של שיקולים שאפשר לשבת ולדבר רק על הדברים האלה. שאז אולי נעשה מיטאפ שמדבר על ה-Distributed Decentralized Storage, ממש כסה שנפרד, ויש מישהו שרוצה לדבר על זה? זה בגדול הארכיטקטורה, אני רק אגיד, זה לא מאוד מאוד מסובך. אם אני היום יודע לעבוד בפרונט-אנד עם JavaScript, עם React או Vue או Angular וכו', להשתמש בדברים האלה שנמצאים פה, זה שינוי מאוד מאוד קטן מבחינת היכולות שלי כדי להיכנס לעולם הזה, כי אני לא צריך לדעת כבר שום דבר, אז בעצם בטוח של לקרוא ל-API ולקבל דברים. רק שה-API הזה יש לו סוג של עבודה מולו, כמו לעשות טרנזקציה, לפחות שהיא verified, וכו', אבל יש מעט מאוד שינוי מהעולם של הפרונט-אנד. השינוי הגדול בא מכמות הקוד שלא צריך לכתוב באפליקציה עצמה. רוב הקוד שאנחנו כותבים בעולם הזה, סמארטפון, או לפחות, בוא נגיד, הקור, החלק הכבד של רוב האפליקציות שקיימות היום בעולם הווב 3, הן לא כתובות בעולם הזה, אלא כתובות בעולם הזה. לפחות חלק מאוד חשוב שלהם. הסמארט קונטרקטס, זה בעצם, הרבה פעמים אנחנו קוראים להם הפרוטוקול. הסמארט קונטרקטס אלה שקובעים את החוקים על מה אפשר ומה אי אפשר להשתמש באפליקציה, והם מחזיקים את המידע הכי חשוב באפליקציה, מה קרה או מה מותר למי, והם אלה שבעצם מחליפים אנשים, שבעולם האמיתי היית צריך לגשת לנכת לבנקאי כדי לשאוף את הכסף או רשות ממישהו, אז הסמארט קונטרקטס הרבה פעמים מחליפים את הרשות הזאת לקוד. ולכן אחד הדברים שאנחנו נדבר עליו קצת בהמשך, זה הנושא של FAT protocol ו-Thin Application, בניגוד ל-Web 2 שזה FAT Application, זה אומר שכל הווליום נמצא באפליקציה בעולם המסורתי, אבל בעולם של ה-Web 3, רוב הווליום נמצא דווקא בחוזים החכמים, שכמובן הם פתוחים בכל העולם יכול לראות אותם, וטכנית אני יכול להפעיל אותם אם אני נותן את ה-Permissions הנכונים. מה שאומר ש... צריך מאוד מאוד לחשוב מה הוואליו שאני מביא לאפליקציה שלי, אם כל הוואליו שלי כבר נמצא בחוזה חכם וכל אחד טכני, כל אחד משתמש בו לקרות. לכן אם שמעתם היום על, לא היום, אבל כללי, על מקומות כמו OpenSea, וכל מיני marketplaces שמוכרים NFTs וכו', כל המרקטפלייסס שמוכרים היום NFTs מתחרים על אותו מידע. המידע הזה קיים על הבלוקצ'יין, בסמארט קונטרקטס, ואין להם מונופול על המידע הזה. זה מאוד מאוד מעניין ברמה של... אקונומית, כיוון שכל מרקט פייס עכשיו צריך להביא ולו אחר על גבי משהו שלכולם יש לי גישה אליו. זה סוג של חשיבה אחרת, וזה רק שינוי אחד. קצת לגבי הסטאק, אתם רואים את הדבר, את הגרפיקה הזאת, אנחנו תכף נחלק אותה לחלקים, אבל בגדול יש לנו מי ה-Layer 1, Layer 2, Developer Environment, Storage Indexים, וכו' וכו' וכו'. אנחנו נכנס לכל הדבר הזה וקצת נדבר על שמות. פיזית, כדי שתבינו איפה מתחילים. אם אני מתחיל היום מהדברים האלה, איפה אני מתחיל? אז קודם כל יש לנו, בעולם של הסטק יש לנו את ה-Layer 1s. ה-Layer 1s ו-Layer 2s. ה-Layer 1, נניח Ethereum, Solana, Cosmos וכו', הם נחשבים היום Layer 1. גם ביטקוין יכול לחשב Layer 1. אבל אנחנו ספציפית מסתכלים היום על ה-Chains, שיש להם יכולות של חוזים חכמים. אז אם אני היום... דבר ראשון, אם אני רוצה היום לעבוד בעולם הזה של ה-Layer 1s, אז השפות שאני אצטרך ללמוד, הן קשורות לאיך שה-Layer עצמו, איך שה-Chain ובאמת שתכתבו את החוזים החכמים. אז בעולם של Ethereum ובהרבה עולמות של מקבילים, אני אפשר לכתוב ב-Solidity או בשפה שנקראת Viper, שהיא טכנית יותר נחמדה מ-Solidity, אבל המון אנשים עדיין משמשים ב-Solidity, כולל אני, לא בטוח למה. יש לי הרגשה ש-Viper זה כן הסוג שלי, ויש היום עוד כמה שפות שמתחרות. בסוף הן כולן מתקמפלות לאותו EVM קוד שרץ על ה-Layer 1. וכשאני כותב חוזים חכמים, אני אשתמש בשפות האלה, אבל נניח בסולאנה או בשפות אחרות, אני אשתמש אולי ב-Rust או ב-C או ב-C++, לכתוב את החוזים החכמים. כמובן, גם אם אני רוצה לכתוב את ה-Nodes, הרבה פעמים, אז היא גם יהיה Go, C ו-C++, לא נכנס את זה. איך אגב, מישהו יש שרץ, אתה יודע, מישהו חופשי, מישהו. ה-Development Environment שלי בעולמות האלה, סט של כלים, אני בזמנו התחלתי מעולם מכלי שנקרא פרפל, שזה סט של כלים לפיתוח
לניתוח ולהרצה של בדיקות, של אופוזים חכמים. היום אני עברתי להארד-אד, שהוא לדעתי כלי הרבה יותר נחמד ומסתדר, והוא מאוד מאוד מקל. יש את פאונדרי שהוא כלי קצת יותר חדש, אם אתם עובדים, אני חושב שבראוני הוא בעולם של פייתון, אני אתם עובדים את הפרוטסטים, אני לא בטוח, ואנקר אם אתם עובדים בסולנה. אחד הדברים שכל הפרימוקים האלה נותנים זה א', את היכולת להריץ בלוקצ'יין לוקלי על המחשב שלכם. איך אנחנו בעצם בודקים חוזר חכמים, אנחנו יכולים, ממש יכולים לעשות סוג של אינטגריישן טסט, להריץ בלוקצ'יין לוקלי, לעשות דיפלוי לחוזר חכם לוקלי את המחשב שלנו, להריץ טרנזקציות על המחשב שלנו, וכל הדברים האלה מאפשרים את זה, הרבה פעמים זה עם כלים בעולם הג'אבאסקריפט, נניח מוקה, מי שמכיר, ג'ס וכולי. אבל כמו שאמרתי, אני חושב שבראונינג הוא דווקא למי שיותר לא יכול לכתוב את הטסטים האלה בפייתון. בסולנה לא יצא לי לכתוב, אז אתם תשמעו ממני מעט מאוד על העולם של סולנה או צ'יינים אחרים. אני בעיקר נמצא בעולם של איתריום, L1 ו-L2. זוכרים שדיברנו על מידע מבחוץ, אז א' יש לנו את הקטע של שמירת מידע, ויש עוד דבר שנקרא Oracles. Oracles זה בעצם pattern. פאטרן שפותר בעיה מאוד רצינית, היום כשאני כותב סמארט קונטרקט, הסמארט קונטרקט יש לו אחלה גישה לתוך הצ'יין, זאת אומרת הוא לא יכול לקבל מידע מבחוץ, הוא לא יכול לקבל איזשהו web API ולקבל מידע נניח על מה המחיר של סטוק, או אפילו, באיתריום אפילו זה דבר פשוט כמו לייצר random number, זה לא משהו שאפשר לעשות. אז כדי לפתור את הבעיה הזאת, אחד הפרמורק היום, לא פרמורק, בעצם הפלטפורמה המובילה היום נקראת צ'יינלינק, וצ'יינלינג הם סוג של decentralized oracle. ואורקל זה משהו שמעביר מידע פנימה לתוך הצ'יין שלנו. והדרך שבה הם עושים את זה, אותם, זה סשן שלם יכול להיות רק על איך עובדים עם אורקל. אבל כמעט כל פרויקט היום שאנחנו עובדים איתו בעולם של הווב 3 שצריך מידע מבחוץ, משתמש שם בצ'יין, זה כמעט סוג של מונופול היום. אין להם כמעט מתחרים, הם ממש תפסו את השוק. אותם פלקס, אני חושב שהוא קיים בעולם של, אני חושב שזה קשור לסולנה, אבל לא יצא לי להשתמש בזה, אז קשה לי להגיד לכם בדיוק מה הדבר הזה, זה לחלוטין לא סלייד שאני יצרתי, אז אני חוץ מעליו. אז יש לנו את הארד-הד נניח, אני יכול להשתמש בהארד-הד כדי לכתוב טסטים מול ה-Layer 1 שלי, או אפילו מול ה-Layer 2 הסמארט קונטרקט שעושים להם deployment, לא כך משנה לאיזה layer אני הולך לעשות להם deployment, הסמארט קונטרקט הוא סוג של backwards compatible. או 99% backwards compatible, אז אם אני עכשיו עושה deployment ל-Ethereum, או שאני עושה deployment ל-Layer 2 כמו Polygon, דברים כאלה, או Arbitrum, אז טכנית, הסמארט קונטרקט שלי, הסולידיטי שלי נראה בדיוק אותו דבר, הקומפיילר רץ באותה צורה, פשוט ה-deployment address שלי, וה-RPC שמולה אני עושה את ה-deployment, או ה-node שמולה אני עובד, הוא פשוט משתנה. עכשיו, זה מאוד מאוד חשוב, כי הנושא של backwards compatibility מאפשר לנו הרבה פעמים, אם אנחנו יודעים לעבוד עם צ'יין אחד, אנחנו גם יכולים לעבוד עם צ'יין אחר, בהנחה שהוא דומה. לעבור מסולנה, יותר מסולנה זה קצת יותר מדי. מה ההבדל בין ה-layer הראשון ובין השני? מה ההבדל בין ה-layer, layer 1 ל-layer 2? אנחנו, בגדול, layer 2 פותר את ההמון, מנסה לפתור, בעיות של scalability, שקיימים ב-Layer 1. Layer 1 היום הוא, תקרא לזה ה-Security Layer. הוא קטי, אבל הוא מאוד מאוד secure, הקונצנזוס שקיים בו. אבל על זה מאוד מאוד יקר להפעיל טרנזקציות היום. ה-Layer 1, זה גם לוקח יותר זמן. אם אנחנו מסתכלים על דברים כמו ZKSync, StartNet, Polygon, Arbitrum או Optimism, כולם מנסים בעצם ליצור מצב שבו יותר קל, יותר מהיר, יותר זול לעבוד על הרשת, אבל מלמטה הם משתמשים ב-Layer 1 של ה-Security. אחד הדברים שצריך בין השאר לדבר עליו זה בדיוק על איך משהו כמו ה-Arbitrum משתמש ב-Ethereum של ה-Security, אבל פותר את הבעיה של ה-Scalability. אז טכנית אתה אמור לעבוד. בואו נחשוב ככה, לאפליקציה של היום יש מעט מאוד סיבות לעבוד ישירות מול Layer 1 היום, ויש המון המון סיבות לעבוד מול Layer 2. סוג של אבסטרקציה, אם אני חושב על האנלוגיה הכי קרובה, סוג של אבסטרקציה, אבל זה לא באמת אבסטרקציה. זה מימוש, כמו קובץ סיב שלוקח את כל הטרנזקציות בבת אחת ומעביר אותם כטרנזקציה אחת לתוך על ה-R1, במקום לעבור עליהם אחד אחד. סוג של. זה יכול להיות בטוח שלא עשיתי ג'אסטיס לדברים האלה, וצחי עוד יראה לי מטרים. כן. הייתי יפה, זה דרייסטון, שהוא
יכול להראות משהו. IPFS לא קשור, זה פשוט עוד משהו שאני יכול להשתמש בו, תכף ניכנס לאיך IPFS נכנס פה, אבל עדיין לא נכנס פה, כי טכנית אנחנו לא שומרים ולא קוראים מ-IPFS בתוך הצ'יין שלנו, אין לי גישה, זה רק ורק דרך אורקס, אין לי גישה מבחוץ לצ'יין, זה הכל פנימי. זאת אומרת, אני יכול להפעיל פונקציות על הצ'יין ולשלוח להם פרמטרים ממידע, ככה אורקס בדרך כלל עובדים, הם פיזית פשוט מפעילים פונקציות שיצרת על סמארטפון שלך, שמקבלים מידע מבחוץ. ויש איזשהו סוג של חוזה ממש על איך אתה אמור לעבוד מול הדברים האלה ולעשות איתם אינטגרציה, אבל אין שום חיבור בין ה-IPFS ובין ה-R1. זה דווקא בא יותר מעולם של הפרונט-אנד והבק-אנד הקלאסי, שבו אתה כן תרצה לשמור את הדברים בשביל זה. זה מה שאלה. אני לא מבטא. אה, אוקיי, סגרת את הבירה, אתה לא שמעת. באיזה מקרה אתה רוצה לתת לו ברמת הנורד? צחי, אתה רוצה לענות על שתי שניות? בסוף צריך נוטס, כן? זה פשוט עוד שכבה, לפעמים צריך עוד API. מי שמפתח נוטס, מפתח נוטס. בדרך כלל, רוב האחרים משתמשים ב-API מאוד מאוד מסודר וברור שעובד פה לנקוד הקיים. בגדול, הנוטס זה החלק הכי, אמור להיות החלק הכי סולידי בכל הסטק הזה. בגלל שהם אלה שאמורים בין השאר לעזור לייצר את הקונסנזוס וכולי, אז שינוי בנורס הוא יכול להיות מאוד מאוד קריטי. טכנית כולם צריכים לעזור להבין לכל הנורס שלהם בגלל שינוי, וזה גם השינוי הכי, הייתי אומר, מסוכן, שיכול להיות, כשמדברים נניח על מעבר ל-the merge של אתריום שהולך לקרות, בין השאר מה שהולך לקרות, שהולכים לעשות שינויים בנורס עצמם, שהם יכולים לקבל את הצורת העבודה החדשה. אז טכנית לי, נניח, לא יצא לגעת בכלל בנורס, ואני אפילו לא יודע איך נורס עובדים למטה, וזה סקיל נפרד, זה לבל שלם, שלומדים אותו בנפרד ועובדים עליו. זה כמו לעבוד באמבדד. עוד שאלות? אוקיי, עכשיו נעבור לצד של הפרונט-אנד פלוס בק-אנד. בק-אנד פה זה לא סוליד. בק-אנד פה זה הבק-אנד הקלאסי שאנחנו מכירים, אם אני יש לי איזשהו סרבר עם API ששומר את חודם וכו', אז ברמה הבסיסית ביותר, הקליינטים שלי השתמשו בכל מיני ספריות שעוזרות לי להתחבר ולעשות פעולות ולעשות טרנזקציות. טכנית אני יכול לעשות את כל הטרנזקציות כשירות בלי הספריות, אף אחד לא יהיה משוגע מספיק לממש את זה בעצמו, אין שום סיבה לבעיות פתורות. Web3JS, התחלתי עם Web3JS ועברתי ל-Ethers.js, זה פשוט אבסטרקציה מעל סמארט קונטרקטס שמאפשר לך לקרוא להם, בצורה ישירה לקבל חזרה את האירורים, זה גם עוזר, עוזר לנו הרבה פעמים גם להתחבר לארנק, לבראוזר אקסטנשן כמו מטאמאסק וכולי, אם אני רוצה עכשיו לקבל את האקאונט של היוזר שכבר גם מחובר, אני אשתמש הרבה פעמים בדברים האלה כדי לקבל את המידע לארנק שכרגע מחובר, אני יכול גם לבקש מהיוזר לחתום על טרנזקציות, אני יכול לעשות המון המון דברים. זה בעצם האבסטרקציה שלי וזה העולם של הפרונט-אנד, 90% מהאינטראקציה, מתקיים מהעולם הזה, יותר נכון מהטרנזקציה שמשנה סטייט, מהטרנזקציות החשובות, מה שנקרא. אני עדיין לשמור מידע לעולם של IPFS ו-Certified Storage. נניח יוזר, אני יכול לעשות לוגין ליוזר, בלי גוגל ובלי שום דבר אחר, אך ורק על ידי שהיוזר יוכיח לי, הוא חתם על מסאג' מאוד מאוד פשוט, בלי להפעיל אף טרנזקציה, זה הכל קורה קליינט סייד, ברגע שהוא הוכיח לי את זה, או יוכיח לי את זה, אז אני יכול נניח לייצר איזשהו קובץ על IPFS ששייך ליוזר הזה, או לא להראות את הקובץ הזה. אז תחשבו על IPFS ו-R-Web ו-Filecoin ו-Skynet וכל הדברים האלה, הם בסך הכל טכנולוגיות לשמירת מידע, ובדרך כלל קליינטים הם אלה שקוראים וכותבים אליהם, לפעמים גם בקאנד יכול לבוא ולכתוב את הדברים האלה. רוב ה-NFTs היום, כן, שזה כמובן אחד הדברים שמאוד מאוד בעייתי בצ'יין שלנו, רוב ה-NFTs אמורים, או NFTs הטובים אמורים לפחות להישמר בעולמות האלה שיהיה לנו איזשהו R&D שהדאטה שלנו לא משתנה. אבל ה-NFTs באמת באמת אלה שעשו היום work pools ומשנים לכם את התכונות, הם אלה ששולטים לחלוטין על התכונות. אז משתמשים בפייל סטורג' הזה, זה לחלוטין אופציונלי, אבל זה מאוד מאוד מומלץ כדי לחבר את העולם של trust גם לעולם של דאטה. זה תחום שלם. קליינט אבל בעצם הוא אולי צנטרלי, נכון? הקליינט של הקליינט לא יספיק, לא... לא, זה ברז בבראוזר, טוטאלי, פיזית. כן. ויושב לשרתים שהם
לא, זה לא, זה נחותי רץ בקליינט סייד, זה לא יושב על שום שרת. כשאני נניח רוצה לקבל את הארנק של המשתמש, זה פיזית ליטרלי מהמחשב שכרגע זה קורה. זה לא משהו שאני מקבל בבקאנד. לא, אבל האפליקציה קליינט סייד, אבל השתמשת על שרת מוגבל. כן, כן, זה לחלוטין, אתה יכול לקנות ובסייט, לעשות לו הוסטינג ב-S3 וכו'. אתה יכול לא? אתה יכול גם לא. יש היום שירותים שיכולים לעשות לך דיפלוי לוובסייט שלך על IPFS, או סליק וכו', ואז גם הוובסייט שלך הוא דיסנטרלייז. אבל טכנית, אפילו אם הדומיין שלך מת, אפשר עדיין לגשת ל-IPFS ולהפעיל את הוובסייט. יש גם דברים כאלה. אבל עוד פעם, זה בסך הכל מדיום של סטורג, שעשה עם זה מה שאתה רוצה. רוב האפליקציות היום דווקא, אני לא חושב שהן קיימות בעולם הזה, אלא אם כן, הן ממש ממש רוצות להוכיח או לשדר trust לאנשים שמשתמשים בהם, או אם יש סיכון שיוריד אותם, אולי הם לעשות משהו שהוא נגד הרגולציה או דברים כאלה, מאוד מאוד קשה להוריד דברים בעולם הזה, זה לא בלתי אפשרי, זה מאוד מאוד קשה. IPFS היום, יש לו דומיינים שמחוברים אליו, זאת אומרת, בסופו של דבר אתה פשוט צריך לדעת את ה-IP של הנוד של IPFS. IPFS הוא גם סדרה של נודס, אז לכל נוד יש IP משלו, ומזכיר שאתה ניקח לנוד מסוים, ומחר ה-IP שלו יכול להשתנה איזה נוד אחר, אם אתה מבקש את קובץ X עם הש מסוים מנוד הזה, והוא בכלל קיים בנוד אחר, אתה עדיין תקבל אותו בנוד. זאת אומרת, מה שגרנטיד בעולם של IPFS זה שאם יש לך הש מסוים, הוא מביא לך תמיד את כוחו. אז אתה לא צריך דומיין כדי שזה יעבוד, אבל מן הסתם יש גם דומיין לדברים האלה, ל-IDFS Foundation, כמו ששמורים להם, אתה תלך ל-IDFS.io/IDFS, תשים שם את האש שלך ואתה תקבל את הקודקס. ואז כל מה שהם עושים מאחורה, הם מחברים אותך ל-Node של IDFS, כי זה decentralized. אוקיי, עוד בעיה מאוד רצינית היום, שאמרנו שזה דאטאבייס, דאטאבייס ממש ממש גרוע. זאת אומרת, לעשות query לדאטאבייס הזה גם לוקח הרבה זמן, ואני עכשיו רוצה לקבל את כל הטרנזקציות שקרו על משהו, או לחפש בהיסטוריה מתי משהו נוצר, וזה קרה לפני שנה. אני לא אשתמש, אבל אני יכול להשתמש בדברים האלה, לעשות query לנוד ולשאול אותם, תביא לי דרך ה-API של הנוד, תביא לי את ההיסטוריה של event מסוים שקרה בסמארט קונטרקט, רוב האפליקציות באמת עושות את הדבר הזה. הן משתמשות בדבר שנקרא The Graph, וThe Graph הוא עוד סוג של decentralized, event storage. זאת אומרת, כל אחד יכול לבוא היום וליצור סוג של אינדקסים, מכניזם שמקשיב לאבנטים בעולם מועד 3, נניח הסמארט קונטרקט שלי יצר מינט ל-XNFTs, וכל הדברים האלה נשמרים, ואני יכול לעשות query לגרף. הגרף הוא גם decentralized, יש לו טוקן משלו וכולי, הוא סוג של יותר בעיה מאוד מאוד רצינית של אינדקסים וquery, וכמעט כל פרוטוקול גדול היום בעולם ה-distributed decentralized finance, משתמש היום בגרף. ואם פתאום זה לא עובד, זה בגלל שהגרף לא עובד. עכשיו, הגרף עצמו גם מנסה להיות decentralized. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים, עוד פעם, את הקטע של הסנטרליזציה שיהיה קיים, ואין היום תחלות פתרונות לדבר הזה. אז כמו שצ'יינינג מנסה לפתור את בעיית האורקלס, וגרף מנסה לפתור את בעיית האינדקסים וקוורים. כל אחד יכול ליצור אינדקס על הגרף. אם זה סמארט קונטרקט, אני רוצה שתהיה קל לעשות קוורים לכל האבנטים שלי, אז אני יכול להשתמש בדבר הזה, אבל כל דבר כזה יש לו טוקנומיקס משלו, זאת אומרת, אני ממש אעבוד מולו, אני יעלה לי אפילו טוקן כדי שאני אוכל לעשות query, וכולי וכולי. זה מידר ל-Late. לא הבנתי? זה מביא את זה ל-Late. כן, זה מביא את זה ל-Late, זה אחד הסיבות שלנו. מעבר לזה, יש עוד סט שלם של דברים שמנסים לפתור בעיות עוד יותר high-level מזה, של decentralized storage, כמו ceramic, 3DB וכו', היום על דברים כמו IPFS וכו', אין לנו permissions, אין לנו encryption שהוא אינטראקטיבי וכו', ואז אנחנו, אם אני ארצה היום ליצור איזשהו ID או לחשוף משהו עם DRM אך ורק ליוזרים מסוימים, ב-IPFS יש או שאני שומר את זה בצורה שהיא encrypted, או שאני שומר את זה בצורה שהיא encrypted, אבל בדברים כמו ceramic, 3DB וכאן וכו', יש כמה כאלה, זה לא זה לעולמות שמתחילים לדבר על הבעיות הבאות האלה. עוד לא יצא לי לעבוד ספציפית איתם, אבל סרמיק זה אחד המפתחים שבהם, והיום יש פרויקטים שמנסים להניע את הטכנולוגיה של decentralized identifiers, והם משתמשים בסרמיק כדי להגיד ליוזר הזה, אלה כל הדברים שקרו ליוזר, ומי שמסתכלים.
זה בגדול העולם, הסטק שלנו. עכשיו אני אתן לכם דוגמה לסמארט קונטרקט הכי פשוט כדי שתבינו איך אנחנו נוכל לחשוב על הדבר הזה. זה סמארט קונטרקט, כל זה ה-Hello World של סולידי, אוקיי? סמארט קונטרקט הזה זה סתם קאונטר, עכשיו אם אתם לא בטוחים איך לקרוא את הדבר הזה, תחליפו את המילה קונטרקט בקלאס, אוקיי? בעולם הרגיל, אם הייתי עובד בג'אווה או ב-C-Sharp או אפילו בג'אווה סטרים, הייתי כותב פה קלאס קאונטר ויש לי כל מיני משתנים כמו אינט של קאונט, ויש לי פונקציה של גט שמחזיר לי את הקאונט, ויש לי פונקציה של אינקרמנט שמוסיפה לקאונט פלוס שווה 1 ודיקרמנט. אם אני לוקח את זה בתור קלאס, זה הקלאס הכי משעמם והכי בסיסי, שאני אי פעם יכול, אפילו לרעיון עבודה לא הייתי משתמש בקודם. בעולם של הסמארט קונטרקט, הדבר הזה הוא הבסיס להמון המון דברים שהם מאוד מאוד מסוכנים. לדוגמה, היום, אתם רואים את היוינט הבסיסי הקטנצ'יק הזה? בעצם כשאני מייצר אותו, אני מייצר סטורג' על הבלוקצ'יין. וכשאני רוצה לשנות את הסטורג' הזה, אני רוצה לשנות את הסטורג' הזה, נניח אם אני מפעיל פונקציה שמשנה את הסטורג', הפונקציה הזאת חייבת לקרות בתוך טרנזקציה. אוקיי? טרנזקציה עולה גז. אני פשוט לא יכול לעשות את זה בלי פונקציה, בלי טרנזקציה. כנראה לדבר הזה, כל דבר שמשנה סטייק של הבלוקצ'יין, דורש טרנזקציה בעולם של סמארט קונטרקט. דבר שקורה, אני יכול לקרוא איזה view, ואז אני לא צריך טרנזקציה. לקרוא לא עולה לי, לשנות עולה לי. זאת אומרת, ברמה הבסיסית ביותר, כל פעם שיש לי משהו שמשנה סטייק על בלוקצ'יין, ואני רוצה לשנות אותו, זה עולה לי משהו כדי לשנות. ואז מה מובטח לי? מובטח לי קודם כל שכל טרנזקציה ששינתה את הסטייק, כל ההיסטוריה שלה, אני יכול לקרוא אותה. מובטח לי שאם מישהו שינה אותה, אז זה סקיור. זאת אומרת, אי אפשר לרמות. אם הסטייק זה הסטייק, אז זה הסטייק. אף אחד לא ישכנע אותי שהסטייק הוא משהו אחר, כי זה independently verifiable. ואני יכול להתחיל להוסיף על זה כל מיני פיצ'רים. כמו, אני יכול לבוא ולהגיד, אתה יודע מה? אם אתה רוצה להשתמש בסמארט קונטרקט שלי שעושה אינקרמנט, הוא ממש ממש מסובך, אני דורש שתשלם לי על כל קריאת הטרנזקציה הזאת, אני רוצה שתשלם לי לסמארט קונטרקט שלי 0.1 איתר בנוסף לטרנזקציה שלך. למה? ככה, כי אולי זה עושה משהו ממש ממש חשוב כמו לייצר NFT חדש, או שזה עושה משהו חשוב כמו לעשות וורטינג בדאו, או כל מיני דברים אחרים. כל מה שאני עושה פה, אז אני יכול לכתוב לי את המסג' ואליו שלי ולבדוק, לעשות ריקווייר לדבר הזה, ואם הריקווייר הזה נכשל, בעצם יותר מסוג של אקסטנשן בפונקציה, והטרנזקציה לא תקרה, תעשה רולבק, והסטייט שלי לא ישתנה. בעצם עכשיו, במטה-מאסק, אם אני אי פעם מנסה להפעיל את הפונקציה הזאת, יחד עם ה-Ether.js או ה-Web3.js, אז הוא אשכרה יבקש ממני את התשלום הזה, פלוס הגז. עכשיו אני יכול לעשות דברים אחרים, אני יכול שהסמארט קונטרקט שלי ששמר את כל התשלומים, אני יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, תעשה לי withdraw money. אני רוצה עכשיו לקחת את כל הכסף שנשמר בסמארט קונטרקט מכל האנשים ששילמו לי עד עכשיו לכל האינקרמנטס, ועכשיו תעביר לי, למי שקרא לפונקציה הזו, את כל הכסף שנשמר בבלנס שלך. יכולים לחשוב על בעיה פה, נכון? אוקיי, כל אחד יכול לקרוא לפונקציה הזו? אז כל מי שקרא לפונקציה הזו יכול לקבל את הכסף. אז עכשיו אני מתחיל להיכנס לבעיות של סקיוריטי. איך אני מוודא שרק למישהו שמותר לו לקבל את הכסף, לקבל את הכסף. ונכנסים פה לעולמות שלמים של איך עושים הקינג לסולידיטי קונטרקטס, או בכלל לסמארט קונטרקטס. ואתם תראו שמרבית ההקינג שקרו בסמארט קונטרקטס היום, זה אנשים. מאוד מאוד חכמים. שיסתכלו על הקוד של הסמארט קונטרקטס וחיפשו חצות כמו, היי רגע, אם אני קורא לזה תחת תנאים ככה וככה, אני יכול לקבל את כל הכסף שבסמארט קונטרקטס שלי, ואז אתם שומעים על 300 מיליון נגנבו פה ו-17 מיליון נגנבו שם, או פתאום אנשים קיבלו פרמישן להפעיל פונקציה שאסור להם, וברמה הבסיסית ביותר זה העולם הזה. עכשיו, מה יפה פה? טכנית, אתם רואים כמה חשוב את הקוד הזה, נכון? אם הייתי כותב קלאס כזה, זה אפילו לא היה, אפילו לא אינטרוויל. אני יכול לעשות את הפרופיסים והולאות וכל הדברים האלה. חשבו שכל האיפים האלה והולאות והלוגיקה הזאת, היא רצה על הבלוקצ'יין, עם כל הסקיוריטי. אז עכשיו אני יכול לעשות דברים הרבה יותר חכמים מסתם לעשות אינקרמנט למשהו. אני יכול נניח לוודא שסטייט של בן אדם מסוים עבר ממותר ללא מותר, או אני יכול עכשיו לקבל, לרשום שהבן אדם הזה לקח הלוואה,
או שפתאום טוקן אחד שייך לבן אדם הזה וטוקן אחר שייך לבן אדם הזה, אני יכול ליצור רויאלטיז עם לולאות שמעבירים כסף להמון המון חשבונות, אני יכול לעשות, אנחנו אפילו לא יודעים עדיין מה אנחנו יכולים לעשות עם הדבר הזה, אבל תחשבו שיש לכם שפה שלמה שהיא טורינג קומפליט, שאפשר להריץ אותה על הבלוקצ'יין, וכל מה שהיא עושה היא משנה את אותו קאונט, אבל אני יכול לשמור שלא להסתמך איתה, זה יכול להיות כל סטייט שאני יכול לחשוב עליו, ולכן זה אומר שהיום היכולת שלי לבנות היום סוגים שונים של אפליקציות, סוג של unlimited, ו-NFTs, כל מה שהם עושים היום, הם שומרים סוג של מידע, וכל מה שהמידע הזה הוא לינק, טקסט, ל-URL על IPFS שמכיל JSON file, וה-JSON file הזה מכיל לינק ל-Art. NFT במהותו היום, בסך הכל, משתנה אחד. וכל שאר הדברים זה payment על המשתנה הזה, היי, ותרשום שגם לי יש אחד כזה, ותרשום שגם לי יש את הדבר, ולעשות לו ריביל ואנריביל, לשנות את הטקסט הזה, זה כל מה שזה. אתם מבינים איזה, אם הייתי כותב את זה בעולם של וב 2, זה היה הדבר הכי פשוט בעולם, באמת, לכל מתמחה הכי בסיסי שכתב יומיים קוד, הייתי נותן לו לכתוב קוד כזה, בגלל שזה רק אצלי לוקלי. אבל פה, עשיתי לזה דיפלוי. ברגע שעשיתי לזה דיפלוי, אני לא יכול לשנות את זה. פה נכנס את הבעיה. כי אני לא עושה לזה מספיק קוד, ולא מספיק סקיורטי, אז הקים קורים, ואתם הם קורים כל יום. ופה נכנסים למה מרגיש שונה. והדבר הכי שמרגיש שונה, בתור מתכנת של 120 שנה, אני אומר לכם, אי אפשר לשנות את הקוד אחר כך. בי דיפולט, אלא כן אני עושה משהו ממש ממש שונה, בי דיפולט הוא אימיוטבל. אז פתאום זה ממש ממש מפחיד לכתוב קוד בסולידיטי, קוד שמתעסק בכסף. כתבתי איזשהו פרויקט NFT קטן, World Web Free Developer, באמת כתבתי. איזה פרויקט, באמת, איזה חתיכת פרויקטון של אף אחד לא אכפת לי, אתם יודעים כמה אני ישבתי שם ופחדתי לעשות איתו אל האימפריום, למיינט. מפחיד. ברגע שעשית את זה, זהו, no going back. כל אחד יכול לקרוא לפונקציות שאתה פתחת, ואם פספסת משהו, כל אחד יכול גם לא לבוא לעשות את הכסף. אז פתאום מתחילים לחשוב על פאטרנים, כמו, אוקיי, אז אולי כן אני אעשה את זה upgradable, ועל ידי זה שאני אעשה פונקציה שמאפשרת לך להחליף את הלוגיקה של כל מיני דברים, אפשר לעשות את הדברים האלה. זה מתחיל להיות מסובך. ואם אני עושה את זה upgradable, אז הורדתי את ה-trust, נכון? מה ה-trust? אם אני יודע מה הקוד של הקונטרקט שלך ושאי אפשר לשנות אותו, אז אני לא פוחד שאתה תיקח לי את הכסף, כי אני יכול לראות את הקוד. אני יכול לראות שהכסף הזה אף אחד לא ייקח אותו, כי אני רואה את הלוגיקה של הקוד. אבל אם אתה יכול לשנות את הלוגיקה מחר, אני לא צומח על הסמנת קוד, אז יש לי פתאום בלנס מאוד מאוד בעייתי. אני רוצה שיסמכו על הקוד שלי, או אני רוצה שהקוד שלי יהיה upgradable ופיקסבל אחר כך. והבלנס הזה הוא מאוד מאוד בעייתי, ויש רשתות שמנסות לתת לך changeable contract, מה שנקרא draft mode, אני חושב שבסולנה אפשר לעשות את זה, לא בטוח, שבי דיפול זה draft mode, אבל ברגע שעברת מ-draft mode, עוד פעם הוא immutability, גרם לי בתוך המתכנת, פעם ראשונה בחיים שבתוך מלאט, אשכרה שיהיה אכפת לי מ-security. אף מתכנת לא חושב על security בי דיפול, כי אנחנו לא חושבים על זה, טוב, נשנה את זה בפרודקשן, אין בעיה, אין פה שינוי בפרודקשן, אין פה. אז זה דיפול לסמארט מוד. זה שהפרונטנד שלך יעבוד מול הסמארט קונטנט החדש. זה כן. ומה אם הסמארט קונטנט הישן מתחיל כבר כסף, או אם אנשים פרצו אליו, זה בעיה מאוד רצינית, זה פרדיגמה אחרת לגמרי. דבר השני, הסטורג', דיברנו על הסטורג', והנושא של הארכיטקטורה של איך לגשת לסטורג' היא מאוד מאוד חשובה. התחלתי לדבר על הפייק פרוטוקול וסים פרוטוקול, סים אפליקיישן. לכתוב את הסמארט קונטנט זה מרבית האפליקציה. זאת אומרת, הסמארט קונטרקט בקשהו שם, לכתוב את הפרונט-אנד שעובד מולו וכולי, עם מרבית האפליקציה שלי פרוטוקול, אז כל מה שיש לי מעבר לזה פרונט-אנד. אבל אם הפרויקט שלי משתמש בסמארט קונטרקט פלאס, אז הסמארט קונטרקט הוא איזושהי עבר פינה. צריך להבין מה אני בא מעבר לזה. רוב האפליקציות שקיימות היום הם סוג של שילוב. הם גם Web 2 וגם Web 3. יש להם אולי שילוב של סמארט קונטרקט, או נניח טרז, מה שהם עושים, הם עושים מוניטורינג על Web 3. לא שהם בוטים סמארט קונטרקט משלהם. אבל אם מחר, אחרי זה החליטו שהם בונים סמארט קונטרקט משלהם שמאפשר לך לעשות אולי וסטינג או סטייקינג וכולי, מרבית הלוגיקה וכל הדברים האלה יהיו בסמארט קונטרקט, וכל הפרונט-אנד וכולי יהיה אף ורק דראפר דק מעליו. הכל ויזיבל. דרך כלל שאני כותב קוד בווב 2.0, אני כותב אותו ואף אחד לא יכול לראות אותו, הוא יכול לראות את הפרונט-אנד שלו. כל אחד טכנית יכול לראות את הקוד, או את הצורה הבינארית שלו,
או ממש את הקוד שחשפתי, כי אני רוצה שיסמכו על הסמארטפון בצ'אט. זה גם אומר שטכנית, אם כל אחד יכול לראות את המידע, טכנית גם יכולים להשתמש במידע הזה לרעתי. אחד הדברים שאמרתי קודם, שנניח כל מיני מרקט פלייסס, התחילו לגנוב משתמשים ממרקט פלייסים אחרים. זה נקרא, יש לזה שם, Vampire Attack, מישהו שמע את המונח הזה. זה אומר שאתה לאט לאט שותה את הדם המתחרה שלך. איך? כי אתה רואה את כל היוזרים שכבר קנו נניח. כי זה הכל כל הטרנזקציות קיימות. יכול לקרוא את זה מהגרף וכל הדברים האלה. ואתה פשוט הולך לכל המטיבה ועושה להם נניח איירדרופ. אם כולכם קיבלתם עכשיו איירדרופ של הטוקן שלי ותשתמשו עכשיו במרקט פייס שלי, וקיבלתם כסף בחינם. הופה, עכשיו יש לי גישה לכל המשתמשים. נכון, בעולם הווב 2 אני שומר על המשתמשים שלי בדבקות. פה אני טכנית יכול לראות את כל הארנקים שמשתמשים בכל המתחרים שלי, וגם איזה מידע ואיזה פעולות הם עשו. אז היום אני יכול נניח ללכת לכל ארנק היום, ולהגיד כל ארנק שעשה טרנזקציות מעל איף אחד בשנה האחרונה, אני רוצה לדעת לו מתנה. שישתמש בפרוטוקול שלי. אני יכול לכתוב חוזה חכם, שבודק את שנותן להם את היכולות האלה. הוולט הוא האידנטיטי. היום אני מתחבר עם מטאמאסק ודברים אחרים, אז אני מקבל בדיפולט כתובת, אני יכול לצאת כמה כאלה שאני רוצה. הכתובת הזאת היא סוג של פאבליקי מבחינתי. אני יכול להשתמש בכתובת הזאת כלוגין, אני לא צריך יותר גוגל, וטכנית כל היוזרים שלי הם אנונימוס. סוג אנונימוס היא טכנית מספיק שהכתובת הזאת עם כל ההיסטוריה של הטרנזקציות מחר מגיעה לאיזשהו אקסצ'יינג' ואוספת את הפרטים שלה, ואז כל הטרנזקציות נהיות נון אנונימוס. אבל הוולט הוא האידנטיטי, זה משהו שמאוד מאוד שונה מאיך שאנחנו רגילים. אתם תראו הרבה אפליקציות ווב 2 שמתחברות לווב 3 ואז הן לוקחות את הוולט שלך ואז הן מחברות אותו לאידנטיטי חדש, כמו האימייל שלך וכולי, אבל הוולט זה ההתחלה של רוב הדברים. Centralization versus trust, אמרתי קודם שהיכולת לשנות סמארט קונטרקט, כמו היכולת לא לשנות אותו, זה בעצם הטראסט ממשתמשים, והדאטאבייס הכי איתי בעולם. זאת אומרת שאני צריך לחשוב טוב אם אני בכלל רוצה להשתמש בו. ואחד הדברים שכולם צריכים לשאול את עצמם כשהם בונים משהו כזה זה, יש סיבה שאני משתמש בו בבלוקצ'יין או סתם בגלל שזה ממש ממש נשמע קול? אם זה סתם נשמע קול, אז טכנית אני יכול להשתמש בווב 2.0 וכל הטכנולוגיות הרגילות ולקבל פרפורמנס הרבה הרבה יותר טוב. מה אני רוצה שאני לא אצטרך לשלוט עליו? זה בעצם השאלה החשובה. לייר 2 מבחינתנו מתחבר ללייר 1 וזה אותו סקיוריטי מוגר. זאת אומרת, זה עדיין אותו טראסט. לא, הדיוק, בלייר 2 יש לך הרבה פחות אינטיות, זה נכון. אבל עדיין, יש איזשהו, זה עדיין לא בעולם של נניח טוויטר. זה לא אותו סקיילבילי. אולי עוד כמה שנים. זה בדיוק משהו שצריך לדבר עליו. הסליידים האחרונים ואז אנחנו סיימנו את החלק הזה. אם אתם היום בעולם של פרונט-אנד, אז ללמוד JavaScript, אתם יודעים JavaScript, אז העבודה שלכם הכי קטנה, להיכנס לעולם של WebSource זה מאוד מאוד קל מהעולם הזה. רוב הפרויקטים האלה משתמשים ב-Next.js וב-React, יש גם כאלה של Vue, יש גם את Svelte, למי שמכיר, יש SDK שנקרא Moralis, שהוא מאוד מאוד מקל על הרבה דברים, עוד לא יצא לי להשתמש בו, אבל שמעתי על הדברים טובים, סוג של אבסטרקציה, עוד פעם. רוצים לעשות משהו שהוא פוסט-צ'יין. אני רוצה עכשיו לעבוד יותר מלייר אחד, אני יכול באפליקציה שלי. אני רוצה לעשות query על כמה ליירים, במקום שאני אעבוד קשה. יש דברים כמו Moralis, SDK וכולי שעוזרים לנו, אבל זה paid service. וגם לדעת את ה-back-end languages, כי הרבה פעמים יש לי גם back-end לשמור דאטאביס במקביל לכל העבודה מול הווב 3. בעולם הפרוטוקולים, בעולם של הסמארטפון, יש המון המון סוגים של נישות שאפשר ללמוד. כל אחד יכול למצוא את מה שמעניין אותו או אותה. דוגמה, סתם לעבוד וליצור סמארט קונטקט היום זה אחלה ג'וב, אחלה כסף. בעולם של אחד הלרים כותבים בהסקל, מי זוכר את זה מהם? איך? קרדנו, בדיוק. ומי שיודע הסקל, אני חושב שנשארו עוד כמה כאלה בעולם, אז מזל טוב, your job is safe again. אם אתם יודעים לעבוד, אם אתם יודעים לכתוב יוניט טסטים, אז סבבה, אם לא תסתכלו ללמוד, כי אמרתי לכם שזה ממש ממש מפחיד לכתוב סמארט קונטרקט, זה ממש ממש חשוב, זה מדהים כמה הדבר הזה עוזר לנו, ללמוד לעבוד עם ה-Development Environments האלה, אבל סקילס, אופטימיזציה של גז זה אחד הסקילס היום, שאנשים עולים עליו סרטים, למי
מי שלא יודע, אז היה, היום היה מינט מטורף של אייפ קוין, קוראים לזה בורד אייפ יאכט קלאב, לא משנה, הפרויקט מינט הכי מצליח, והם שרפו לאנשים מאוד, עשרות אלפי דולרים על, על זה שהם לא עשו אופטימיזציה לסמארטפון שלהם. אופטימיזציה של גז, גם לדאו ולהרבה דברים אחרים, זה סקיל, אפשר להיכנס לזה עמוק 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 עמוק. צריך להכיר סולידיטי ממש ממש טוב ברמת האסמבלי לבל של סולידיטי. סקיוריטי ואודיטי, עוד נישה חזקה מאוד. היום האנשים שעושים סקיוריטי ואודיטי, אני חושב שהם אנשים שמרוויחים הכי הרבה בעולם של 43, ויש להם תורים של חודשים אם לא שנים, ומרוויחים עשרות אם לא מאות אלפי דולרים לאודיטי. בגלל, סיכום, אם אני עכשיו מוציא משהו ונמצא משם שמשים ישימו על זה כסף, ואין לי דרך לשנות את זה אחר כך כי אני רוצה טראסט, אז אני אעשה לזה כמה שיותר אודיטים, ויש כאלה שעושים יותר מאודיטים אחד, עם כמה חברות. כי אפילו אחרי אודיטים יש עדיין סיכוי שפספסתם משהו, מבחינת הצורת עבודה עם עצמם פרופה. אז אם היום אתם בעולם של סקיוריטי זה ממש מעניין אתכם, אני מבטיח לכם שזה ממש יעניין. וסולידיטי לא שפה מסובכת. אבל יש המון המון דרכים לפרוץ את עצמם פרופה, כי כמו שראיתם, זה סתם קוד, זה סתם סוג של קלאס עם פונקציות עליו. עכשיו תחשבו כמה דרכים יש לפרוץ את הפונקציות האלה. בגלל זה פתאום, אני התחלתי לחשוב על סקיוריטי. אני התחלתי לחשוב על הדברים האלה, זה מאוד מאוד מעניין. יש אנשים שעושים את זה כבר שנים, ויש להם יתרון. upgradeability, כל הקטע של ארכיטקטורה וליצור פיזים שכן אפשר לעשות להם upgrade, להבין איך הדברים האלה עובדים, אלה פאטרנים שלומדים וכותבים אותם. יש להם לא מעט פרויקטים שיש להם upgradeability built-in. זה בסדר. ה-user base מקבל אותם. הבעיה עם upgradeability היא מה קורה ביום שאחרי, כן? שבו החברה כן מחליטה לעשות דבר לא מוסרי, זאת הבעיה. אבל כל זמן שהחברה היא מוסרית, אז אין איזשהו בעיה. ו-ERC standards, להבין איך טוקנים עובדים, כל הסטנדרטים שלהם, ו-Oracles, מי שיודע לנו לימור כזה צ'יינינג, יכול בעצם לקבל איזשהו דרום ולעשות אינטגרציה איתם. ברמת הנוד, Rust ו-Go, אופטימיזציה של זיכרון ונטוורקינג, אני מניח שאלה הסקילז הכי חשובים היום, ואולי צריך להתקן אותי אם אני אפספס איזשהו משהו. ודבר אחרון, דברים שהם לא טכנולוגיים. איך DAOs עובדים? האקונומיקס של DAOs, DeFi מרקט והאקוסיסטם, איך עובד העולם הזה של ה-DeFi? זה סקילס, תחשבו על פרודקט טוקנס, אקונומיקס, איך אני מייצר אינסנטיבס לפרויקט שלי, טוקנס שעובדים או שלא עובדים, זה יכול make or break לפרויקטים שלנו, זה עבודה מול קומיוניטי היום, כמו בעולם עומד שלוש, נקרא על ידי קומיוניטיז, ואנשים שתופעים קומיוניטי הם אנשים ששווים היום הרבה יותר כסף, כולם אבנג'ליסטים וכולי וכולי, אבל יש בזה המון המון כוח. תחזות התמונה המלאה, וכמובן יהיה לכם גישה לכל הסטיילים האלה. שאלות אחרונות לפני שאנחנו עושים את הברייק הראשון שלנו. סבבה, ריסורסס, אם אתם רוצים ללמוד את הדברים האלה, אחד הדברים שאני התחלתי איתו לפני כמה שנים והם התקינו את האימייל שלהם, קריפטוזונס, אם אתם רוצים ללמוד סולידיטי וסמארט קונטרקטס, זה טיפשי אבל זה עובד. אית דה בלוקס זה ערוץ בחור עם ערוץ יוטיוב, הוא צרפתי, אבל מאוד מאוד קשה למצוא אנשים שמלמדים כמו שצריך את העולם הזה. הבחור הזה מלמד טוב, אבל אני ממליץ עליו תכון. ועוד שתי המלצות פה, build space והקורס הספציפי הזה ביודמי, קיבלתי המלצות עליו במפרט, לא יצא לי להשתמש בהם, אבל שמעתי דברים טובים מאנשים. שאלות, טענות, תשובות. אוקיי, תודה רבה חבר'ה, נעשה רפיסטים.